שלום צדיקים, אנחנו ממשיכים במהלך שלנו על האור של רשב"י, על המהלך של תורת הסוד. דיברנו על זה שתורת הסוד היא מספרת לנו מי אנחנו, מגלה לעם הזה את הכוחות האדירים שלו. אבל חוץ מזה, תורת הסוד נגנזת מסיבה לא ברורה. היא מספרת לנו מי אנחנו, בזכותה יוצאים מהגלות, אבל היא נגנזת מסיבה לא ברורה. ודיברנו בהקלטה הקודמת על זה שהיא נגנזת מהסיבה הפשוטה, צריכים את הגלות, שתוריד את האמת הגדולה אל החיים, אל המציאות, אל דלת אמות של הלכה. ומתי זה ייפסק? מראי מתי התבנה מקדשה? היו יהודים, חולמים, מתפללים, אבל עדיין הגלות נמשכת ונמשכת ונמשכת. מהי נקודת הזמן שבה מתחילה להיחשף תורת הסוד? אולי נקודת זמן שאפשר לדבר עליה בתור נקודת מפנה, היא לפני 400 שנה, פחות או יותר, בצפת עיר הקודש, בצפון הארץ, תקופה מופלאה מאוד. רבי משה קורדובר, הארי הקדוש, רבי משה אלשיך, ישנה חבורה מופלאה מאוד של גדולי תורה, שיודעים את כל התורה כולה, ומהם גם כאלה, שמתחילים להופיע את תורת הסוד. רב משה קורדוברו כותב עשרות ספרים. הארי הקדוש מעביר את הלימדור רב חיים ויטל אוצרות אדירים של שפע. באותה תקופה, פחות או יותר, בפראג יושב המהר מפראג וכותב את אותם עקרונות, את אמונת ישראל הפנימית מתורגמת לשפה שיוכלו להבין אותה בני האדם. הזוהר הקדוש כתוב בצורה רזית, סודית. מה שעושה המהר"ל ורב חיים ויטל ואחרים, הם מתרגמים אותה לשפה שאנחנו קוראים לה שפת האמונה. חברים יקרים, לא ביום ולא ביומיים יודע ומתוודע עם ישראל לגודל האדיר שנמצא בקרבו. אבל תורת הסוד הולכת ומופיעה לאוויר העולם. ודרכו של חידוש שברגע שהוא ירד לאוויר העולם, ברוב קדושתו הוא עושה רושם. הוא עושה רושם כי קדושה עושה רושם. והקדושה הזאת של תורת הסוד הולכת ומחלחלת בלבבות. וככה, מבלי להבין למה, יהודים בכל רחבי תבל, מבלי מודעות עמוקה מה הסיבה, מתחילים לשאוג בכל מיני שפות, ועם כל מיני אידיאולוגיות, רוצים לחזור לארץ ישראל. רוצים את הבית, בצורה פילית, מבלי שהם מתקשרים אחד עם השני. ברוסיה, כמו בעיראק, בצרפת, כמו בגרמניה, אין רשתות חברתיות, אין אינטרנט. אבל הדרישה לחזור לציון הולכת ומפעמת, בלבבות של יהודים דתיים כמו חילונים לגמרי, הכופרים ביותר אומרים, כן, לארץ ישראל, לארץ התנ"ך, מה הקשר בינך לבין תנ"ך? וגלי העלייה מתחילים לתקוף את הארץ. גלי העלייה מתחילים לתקוף את הארץ, ועומק הסיבה הוא הסוד הפנימי, שעם ישראל רוצה לחזור להיות מישהו באמת. 150 שנה, גלי העלייה הראשונה והשנייה, אבל הכל מתחיל מהידיעה מי אנחנו ומה אנחנו. והנה אנחנו כאן, בארץ ישראל. ואיפה תורת הסוד? שאלה מצוינת. בעזרת השם בהקלטה הבאה.